הבוקר, גם אתמול בלילה, היו מלא הפגזה של פושים, סולחה, לחיצת ידיים, ואני אמרתי, מה קרה? אנחנו, יש מדינה אחרי סעודיה, חתמה איתנו שלום? לא. צילום של הילד שקד, לוחצת יד למשפחת נתניהו, לזוג נתניהו, שרה נתניהו ובנימין נתניהו, ומיד יצאו כותרות ראשיות. אני הלכתי, אמרתי, תשמע, משהו פה לא מסתדר לי, אני רוצה להבין מה קרה פה. קודם כל, בדקתי, היה שם הדגשה גדולה, השרה שקד הייתה נציגת הממשלה שם. תשמעו, עד לפני 3 ימים, בבירור שעשיתי במערכות הנכונות, השרה שהייתה צריכה להיות שם, הייתה השרה קרין אלהרר. קרין אלהרר הייתה צריכה לייצג את הממשלה. בנימין ושרה נתניהו הודיעו כבר לפני שבועיים שהם מגיעים לאירוע. יד נעלמה סיפרה ששקד ביקשה להחליף ולהיות נציגת הממשלה. תוך כדי שאנחנו יודעים, היא מנהלת לחץ מסיבי במסע ומתן, כמו שסיפרתי קודם, להיכנס לממשלת ימין צרה, והיא רוצה להטיל וטו על עניינים משפטיים, ופתאום נציגת הממשלה היא איילת שקד. אחרי זה, היו 2 רגעים שם בתוך האירוע הזה. ברגע ראשון, שקד ניגשת לזוג נתניהו, אבל אין צלמים. אין שם צלמים. יש שם חילופי דברים, לא יודע, אין צלמים. כששקד מזהה שאין צלמים ואף אחד לא צילם, לא מאנשי נתניהו ולא מהשגרירות, היא מחכה עורבת, כן, והיא מחליפה של קרין אלהרר, ברגע שהיא קולטת את הזוג נתניהו, רץ, בא לצאת החוצה, היא עצה רצה נעמדת עם צוות של צלמים בכניסה, כמו משמר כבוד כזה ללוות החוצה, ושולחת את ידה ללחיצת היד. מי שחושב שלא היה פה ספין פוליטי, לשלוח לניר אורבך אמירה, דע לך, אל תעשה עניין, הנה אני חזקה עם הזוג נתניהו, טועה. מי שחושב שהייתה שם סולחה, טועה טעות עוד יותר גדולה. משחק פוליטי. מספרים לי שבדרך החוצה, עוד בטרם, הגיעו הזוג נתניהו לרכב, כבר כל הדוברים הופצצו בצילומים שנערכו כבר באותה שנייה על הסולחה, על נציגת הממשלה שהגיעה. אז איילת שקד, היית נציגת ממשלה, אבל ספרי לנו למה נדחפת. פעמיים, גם לאירוע וגם לשם. וכמה הספין הפוליטי הזה משרת את מערכת המשפט הישראלית שאת כל כך חפצה בה. סיפור קטן, ככה, על כותרות העיתונים שהיום שזעקו סולחה ולחיצת יד. אז לא סולחה ולא לחיצת יד, סיפור קטן על בית השגריר האנגלי אתמול בערב.